תכסה את האוזניים, התקררות באוזניים זו הצטננות גמורה. תעצום את העיניים. תקשיבי לי טוב. כל מה שאני אומרת, את עושה. ברור? את בואי איתי. תרים את הרגליים, מאמי שלי, שאני אשים כרית לאט. יופי, יופי. תרים את הגב, מאמי. כן, לאט. יופי, נוח לך? לא ממש. אז זה עוד פעם, יופי. עכשיו נוח? כן, מאמי. יופי, תרים את הראש. לאט לאט, כן, יופי. ואת זאת שלא ירד עליך תחת בחלילה. בושן, את רוצה לחנוק אותי? די, מאמי. די. תירגע. מאמי, כדי להודות לך על כל הדאגות שאת דואגת לי, אני רוצה לכתוב צוואה. לא, אל תזכיר לי את המילה הזאת. עצם המילה צוואה גורמת לי לרעוד מכאב. לא אמרתי לך לדבר עם הנוטריון שלך. היא בדיוק נמצאת פה. לקרוא לה נשמה. כן, מאמי. אנחנו מוכנים! שבי. מאמי, אני לא מסוגלת לדבר על העניינים האלה. היא סיפרה לי את כוונותיך ואת שאתה מבקש לעשות למענה. אני חייבת לומר שאינך רשאי לתת לאשתך שום דבר באמצעות צבא. למה לא? זה בניגוד לנוהל המקובל. אבל אתה יכול לבחור בחשאי, די טוב של אשתך, להעניק לו בצבא כל מה שאתה יכול, וכשיגיע הזמן הוא יחזיר לה הכל. או, בעודך בחיים למסור לו כסף במזומן. אמא קוראה לי תחזר אליי, ואני אאבד אותך, מאמי שלי. מאמי. לחיים לא יהיה שום ערך עבורי, ואני ארד איתך לקבר כדי שתיווכח אז כמה אני אוהבת אותך. די, מאמי. הפסיקי לבכות, את שוברת את ליבי. הדמעות האלה ממש לא ביתן. הדברים עדיין לא הגיעו עד כדי כך. את לא יודעת מה זה שאישה אוהבת את בעלה. מאמי, עכשיו אני צריך לסדר את הדברים בדיוק כמו שהגברת אמרה, ועד אז אני אתן לך את ה-20,000 פרנק שנמצאים בין הדפנות של הכיתון. לא, אני לא רוצה לשמוע את זה. כמה אמרת שיש בכיתון? 20,000 פרנק, מאמי. שום אור שבעולם לא שווה עוד רמומי. הבוצקי. הבוגי. מה נעשה כשאני ניגש לניסוח הצבא? אין בעיה, אבל בואי נעשה את זה רק בחדר העבודה שלי, בבקשה. האם החורגת שלך לא נחה לרגע. אני בטוחה שהיא מנסה לדחוף את אבא שלך לקונספירציה נגד האינטרסים שלה. שיעשה מה שהוא רוצה עם הרכוש שלו, רק שלא ייקח בעלות על הלב שלי. אנטואנט, אני מבקשת ממך, נסי להעביר את המסר לקליינט על החתונה שהם מתכננים. אנטואנט? קוראים לי שמחה. פורגון. דוקטור פורגון ציוותה עליי ללכת 12 פעמים הלוך ו12 פעמים חזור. אבל שכחתי לשאול אותה אם זה לאורך או לרוחב. אדוני, נמצא כאן... דברי בשקט, את עלולה לגרום לי להסתבכות המוח. רציתי להודיע לך. הסתבכות מוח? אדוני! מה? אמרתי לך מה את אומרת? יש פה מישהו שרוצה לדבר איתך. אדוני. אל תדבר בקול רם, אתה תגרום לאדון להסתבכות המוח. אני שמח לראות, אדוני, שהמצב הולך ומשתפר. אני בא מטעם המורה לזמרה של בתך. הוא נסע לכפר לזמן מה ושלח אותי בתור ידיד למלא את מקומו, כדי שלא תשכח את מה שכבר למדה. טוב מאוד. אנטואנט? כן, אדוני. קראי לאנג'ליק. אנג'ליק. בואי ילדתי.
המורה למוזיקה שלך נסע לכפר, והוא שלח את האיש הזה שעשה לך שיעור במקומו. מה? מה את כל כך מופתעת? זה ממש צירוף מקרים נדיר להיכנס למקום בו נמצא אדם. אדם נמצא בכל מקום. שעליו חלמתי כל הלילה. אדוני, בחיי שצדקת! יהיה לך את החתן הכי מוכשר, הבחור הכי יפה שפגשתי. שלום לך גברתי, אני רוצה לומר לך שכל מה שבן אדם חולם מסכן כמוני יכול להציע לרופאה נכבדה כמוך, זה רק את החיים המסכנים והיפים שלו. קדימה תומאס, שא את דבריך. אדוני, ארצני לברך, להודות, לשבח ולהסתבר בך כבאב שני. יורשה לי לומר, שאני אסיר תודה לו יותר מאשר לראשון. אבי מולידי עצרני בגופו, ואתה קיבלתני מרצונך החופשי. ובמידה של רוחניות עולה על הגשמיות, בא במידה גדול חובי כלפיך, ובא במידה יקרה לליבי קרבה זו. הרי אני מכיר לך היום, שרוב מסתמד תודה, תנועים אלה. כל הכבוד לאוניברסיטאות שמוציאות אותם מוכשר כזה. זה היה בסדר, אמא? אופטימלי. קדימה אנג'ליק, ברכי את האדון. את הנפיקה? כן, כן. ארסי אפורמד מובן, סלל מזבח קסמייך קורבן, נבס אינו שואף, אלא לזכות בתהילה עד אחרית חייו, להיות עבדך התנוע, הנאמן והמסור. בעלך. ממש מעורר התפעלות. אם הוא רופא כמו שהוא נוהם, יהיה תענוג להיות אחד הפציינטים שלו. אדוני, זה לא מפני שאני אמו, האמן לי, יש לי מספיק סיבות. שבעת רצון ממנו, וכל מי שמכיר אותו לא מוצא שום דופי. תמיד הילד שקט, רגוע, אף פעם לא הוציא מילה מהפה. עד גיל 9 לא יודעת האלף בית. אין דבר, אמרתי לעצמי, העצים המאוחרים מניבים פירות טובים יותר. כאשר שלחתי אותו לאוניברסיטה, הוא נתקל בקשיים. אבל נאבק בהם בנחישות, ומוריו שיבחו אותו לחריצותו ועל כושר עבודתו. ומאז לא נמצא תלמיד שהכה גלים ועשה רעש כמוהו בכל רומה של האקדמיה. חיברתי תזה, כי נגלה שמאמינים בקיומו של מחזור אדם. אדוני, פרט זה חסר תועלת בשבילי. אינני מתמצאת בדברים האלה. ועוד ברצותו של אדוני נך מוזמנת לבוא ולצפות למען הבידור, בניתוח של גופה טיסה, שילווה לדברי הסבר שלי. בידור נעים מאוד. יש כאלה שלוקחים את הרבה מהצגה בתיאטרון, אבל יותר גופה, באמת בטעם טוב. ובאשר לתכונות הנדרשות לנישואין ורבייה, הרשה לי להבטיח לך שהוא עומד בנורמות שנקבעו על ידי מדע הרפואה. הוא מצויד בכל מה שדרוש. כל מה שדרוש. הגיע הזמן שביתי תשיר ותבדר את האנשים. ולין. חיכיתי להוראה שלך. למה בדעתי לבצע ביחד עם איתך את האופרה קטן שנכתב במזמור. זה התפקיד שלך. תפקיד שלי? בבקשה, תסרבי. לצערי אין לי קול של זמר, אבל די בכך שישמעו אותי. הסיפור לפחות מעניין. זוהי מין אופרה מאולתרת על בחור מומלל, שאינו יכול לסבול שהיצור האהוב עליו או לזרועותיו של אחר. הוא שולח מבטים מיוסרים באהובת נפשו. ורק נוכחות אביה ומצוות כיבוד אב מונעים ממנו לפתוח את פיה ולומר את מה שאומרות שתי עיניה. לבסוף, הבחור האומלל מתגבר על כל הקשיים, פותח את פיו ואומר. אוי, אראה לך עולם.